היי חברים, מה שלומכם? כאן עמית אופיר, אני נמצא מתחת לפרלמנט, תראו איזה מקום מדהים כאן בבודפשט, בהונגריה, פשוט לא יאמן, כאילו הצבעים והאורות והערב יפהפה כאן בהונגריה, מהצד השני אפשר לראות את האורות של העיר בודה, זה פשוט מדהים, זה באמת מדהים ובלתי נתפס, שאפשר לחיות מהכנסה פסיבית שמאפשרת לנו להגשים את החלומות שלנו. לא הייתי נמצא כאן אם לא היו לי מקורות הכנסה ונכסים שמייצרים לי הכנסה שוטפת, שמאפשרת לי פשוט לקום ולצאת להגשים את החלומות שלי. וקודם כל זה לא מובן מאליו עד היום גם מבחינתי, ולכן אני קודם כל רוצה להגיד תודה על כל הבחירות שעשיתי, על כל התעוזה ועל כל האומץ להתמודד עם הפחדים, כי זה באמת, זה לא קל. בטח ובטח למי שמאיתנו לא נולד למשפחה עשירה. אבל אני נשבעתי עוד לפני המון שנים, כשהייתי צעיר וחלמתי על המון דברים, והבטחתי לעצמי שכסף הוא לא יהיה הדבר שימנע ממני מלהשיג את אותם דברים. וככל שחקרתי ולמדתי והתנסיתי ופעלתי, לאורך השנים גיליתי עד כמה העולם הזה יכול להיות מדהים, אם רק נלך ונקפוץ לתוך אותם תהומות של פחדים או חששות שיש לכולנו. יש לכולנו את החששות שדברים לא יצליחו ויקשלו ואולי נפסיד את הכל. אבל לאורך הדרך בניתי את החוסן שהיה צריך כדי ליצור את הסגנון הזה ולא לוותר. כשבאמת לאורך כל הדרך אני זוכר את אותה הבטחה לעצמי שאני לא אוותר ולעולם לא אתן לכסף להשפיע על מה אני מסוגל ומה אני לא מסוגל לעשות. בטח ובטח שלא נולדנו למשפחה עשירה שיכולה להקל עלינו את הדרך. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על שני כוחות שאחד מהם מוביל אותנו לחופש כלכלי, וזה כוח שיש לנו הרבה מאוד השפעה עליו, והכוח השני הוא כוח הרבה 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 יותר גדול וחזק מצד אחד. מצד שני, הוא לא יכול לקבוע עבור אף אחד מאיתנו אם נצליח בדרך או לא, אבל הוא מנסה בכל הכוח שלו, בכל היכולות שלו, ויש לו הרבה מאוד יכולות, למנוע מאיתנו מלהתאשר, למנוע מאיתנו מלהתקדם, למנוע מאיתנו אפילו מלהיות מאושרים. זה כוח שתמיד רוצה להשאיר אותנו קטנים, מפוחדים, ופשוט רוצה להשאיר אותנו עבדים, נקרא לזה ככה. וזה מה שהוא עושה מהבוקר עד הלילה. זה כוח עצום. מדובר כאן בחברות ענק, בגופים ממשלתיים, גם בארץ וגם כמובן בכל העולם, שבמהלך השנים כל הזמן עובדים כדי להשאיר את האנשים קטנים וחסרי יכולת וחסרי ממון. וכשאין לנו את היכולת ואת הממון הזה, אנחנו בעצם צריכים כל הזמן לעבוד, ובעבודה שלנו אנחנו מפרנסים אותם. אז לקח לי הרבה מאוד זמן להבין שבאמת הכוחות האלה קיימים ופועלים בשיא המרץ, מהבוקר עד הערב, למצוא עוד ועוד ועוד שיטות ועוד דרכים, לגנוב, פשוט ככה, לגנוב מאיתנו ולקחת לנו ולנצל אותנו, ולנצל את התמימות שלנו ואת חוסר הידיעה שלנו וחוסר ההבנה שלנו חוסר הזמן שלנו, אי היכולת שלנו בכלל להתמודד עם אותם חוקים מסועפים, מורכבים ובאמת אינסופיים שהם מייצרים כדי לגנוב ברישיון. כשאתם מתקדמים, ואני מאוד אוהב לעשות ההקבלה הזאת למשחק, אז כשאתם מתקדמים בלוח המשחק הזה עם קוביות ויוצא לכם 6 לדוגמה, אז באופן, במשחק עצמו הייתם מתקדמים 6 משבצות. אבל בחיים אנחנו מתקדמים 6 משבצות, אבל הולכים 4 אחורה, ואז אנחנו נשארים כמעט באותו המקום, או אפילו בפעמים מסוימות לאנשים מסוימים, אנחנו מתקדמים 6 והולכים 7 אחורה, ואז אנחנו נמצאים במינוס 1. זה מה שקורה כשאנחנו למעשה משלמים את כל המיסים, את כל ההוצאות היקרות שיש לנו כדי לחיות, והרבה מאוד מהכוח הזה בעצם שוחק את הכסף שלנו ומייצר לנו מצב שאנחנו צריכים לשלם עבור כסף פעם אחר פעם כדי להשתמש בו. למה אני מתכוון? אם יש לכם שטר שקיבלתם אותו אחרי שעבדתם וקיבלתם מזכורת, לצורך העניין קיבלתם 200 שקלים, אז קודם כל אתם תשלמו מיסים, מס הכנסה, מע"מ, ביטוח לאומי ועוד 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 כל מיני תשלומים נוספים.
תצטרכו להפריש לפנסיה שלכם ועוד כל מיני חוקים שהמציאו אותם כדי למנוע מאיתנו להתקדם ולתת לנו להרגיש שיום אחד יהיה לנו כסף, ולכן אנחנו מחויבים גם על פי חוק להפריש כסף לפנסיה, ואז מתגמלים אותנו כמו שתגמלו פעם בימי הרומאים את אותם לוחמים ואמרו להם שיום אחד אם הם ילחמו אז המלך יעניק להם אדמות וטירות ומעמד של אצילים, אבל בשביל להשיג את המעמד הזה ולקבל את האדמות הם היו צריכים להילחם 20 שנה, רק שבקרב השלישי הם כבר נהרגו ולא יכלו לממש וליהנות מאותה פנסיה שהובטחה להם. עד היום במשך מאות שנים ככה בעצם מנסים לגרום לנו להאמין ולהשאיר אותנו במקום, ולכן חשוב מאוד שאנחנו מהצד שלנו נשקיע את כל היכולות ואת כל האנרגיה ואת כל ההחלטות שלנו כדי להתקדם בחיים. ולמה אני מתכוון? אם יש לנו הזדמנות או יכולת לקחת את אותם כספים שנשארו לנו אחרי שהורידו לנו את כל המיסים ואת כל העלויות הגבוהות ואת המרות המתח ואת התשלומים לבנקים ולכל המקומות שתמיד יודעים לקחת מאיתנו את הכסף רגע לפני שאנחנו משתמשים בו, אז לקחת את אותם כספים שנשארו ולשים אותם במקומות שמייצרים לנו יותר הכנסה, וכך אני עושה וכך עושים אנשים רבים שמבינים את חוקי המשחק, וכל פעם שיש להם טיפה כסף או הרבה כסף שהם יכולים להשקיע הם למעשה נותנים איזשהו פייט, נותנים איזשהו כוח נגדי לכוח הזה שמנסה לקחת אותם, לכוח המשיכה הזה שמנסה להחזיר אותנו אחורה, ובצורה הזאת אנחנו יוצרים לעצמנו הזדמנויות להתקדם קדימה ופחות להיות מושפעים מאותו כוח משיכה. אז אני נמצא כאן בהונגריה בסיור השקעות, גם כדי לראות את אותן דירות שאני מלווה משקיעים בעזרת חברה שאנחנו עובדים איתה בצוות, חברה שמשקיעה כאן בהונגריה ועובדת ועוסקת בתחום הזה כבר הרבה מאוד שנים. אז הגעתי לראות את אותם דירות כבר בפעם המי יודע כמה, וכמובן ליהנות מהעיר, לראות את הדירות החדשות, לראות את הדברים החדשים שקורים כאן, להבין ולקרוא את השוק, להבין לאן הדברים הולכים, האם יש באמת עדיין עליית ערך כמו שהייתה בשנים האחרונות, האם יש צפי קדימה, באמת המון המון נתונים והמון דברים שיכולים לעזור לי להבין אם אנחנו רוצים להמשיך להשקיע. ואנחנו נמצאים כרגע בתזמון שבהונגריה עליית הערך הממוצעת כאן היא פחות או יותר 10% בשנה, מעבר לתשואה השוטפת, ככה שאנחנו נמצאים בתזמון מצוין להשקיע כאן, וכך נראה שזה הולך להיות גם בשנים הקרובות. אז תזכרו תמיד האינטרס שלכם הוא לא לפחד, הוא לא לעצור, הוא לקבל החלטות אמיצות ולהתקדם. ושוב אני אומר, אני באמת מודה ומוקיר את האומץ שיש לי במהלך השנים הרבות שאני בונה לעצמי את החופש הכלכלי ולמשפחתי, כי הוא הוביל אותי למקומות מדהימים ומאפשר לי לחיות ממש מבלי לוותר על אף אחד מהחלומות שלי. וזה דבר מדהים שאני ממש מאחל לכל אחד ואחת מכם, ובמידה ויש לי את היכולת ואת הזכות לעזור גם לכם, אני אעשה את זה בשמחה גדולה. אז אתם רק מוזמנים ליצור קשר ונראה איפה אתם נמצאים, לאן אתם מכוונים, ונחשוב ביחד מה צריך לעשות כדי להגיע לשם. אז שיהיה לכם המון המון בהצלחה, ונתראה בסרטונים הבאים.